זה שאלה לכבוד אליהו. אדם שהפעיל מכונת כביסה, האם אדם יכול להפעיל מכונת כביסה ביום שישי? מישהו מבין בכלל את השאלה שאני שואל? אתה מדבר אם אשתו יכולה להפעיל מכונת כביסה. אתה אומר לך בזה יום חמישי. כתוב בשולחן ערוך שצריך לעשות את הכביסה ביום חמישי. עכשיו, צריך לדעת אם אנחנו חוששים לזה היום, העניין של כביסה. אחד מהתקנות שעזרתי, כן, זה שיחבסו את הבגדים ביום חמישי ולא ביום שישי. נשאלת השאלה, מה בדיוק הייתה התקנה של עזרא? מה הוא תיקן בדיוק? מה הטעם? לא מה הטעם, כן, אתה רוצה תקרא לזה מה הטעם. האם מה שהוא רצה זה שיהיו בגדים מכובסים? ובאמת, לכתחילה היו צריכים לעשות את זה ביום שישי, רק שיום שישי הוא קצר, אז לכן דחו את זה מיום שישי ליום חמישי. הקדימו, סליחה. או שמה שהוא תיקן, שמחבסים בגדים ביום חמישי ולא ביום שישי. זאת אומרת, מה הייתה התקנה? האם התקנה הייתה צריך בגדים נקיים? איך עושים את זה? בגדים נקיים צריך לכתחילה לעשות ביום שישי. יום שישי לכתחילה, רק שאין זמן ביום שישי, בואו נעביר את זה ליום חמישי. ככה למד הראש, ככה למד רש"י, ככה למד רבינו ירוחם, וככה למד האליה רבה. התקנה הייתה שצריכים בשבת בגדים נקיים, זהו. זה ככה אפשר לפנות בישראל שישי. אתה חושב מהר. עכשיו, הדעה השנייה טענה, שהתקנה הייתה שלא לחבס ביום שישי, כי אין זמן, כבוד שם, לא לחבס ביום שישי. נו, אז אם לא מחפשים ביום שישי, אז מתי כן? אז תעשה יום חמישי. למה? שני הטעמים בעצם אומרים את אותו דבר. רק השאלה, מה הייתה התקנה הראשונית? האם התקנה הראשונית הייתה בגד נקי, צריך לעשות אותו ביום שישי, רק שפני הקושי, תעביר אותו ליום חמישי, או שמלכתחילה התקנה הייתה, אל תעשה ביום שישי. מה ההבדל בין אם אני אומר כך או בין אם אני אומר כך? אם אני אומר שהתקנה הייתה לא לעשות ביום חמישי, מה קורה אם לא קיבסת ביום שישי? סליחה, לא קיבסת ביום חמישי. יש לך בגד של יום חול, ולא קיבסת אותו, הגיע יום שישי. לדעת האליה רבה, אז קדימה, תחבס. הרי מה עיקר העניין? שיהיה בגד נקי לשבת, תחבס. לדעת המגן אברהם וכל הראשונים האחרים, כל התקנה הייתה שלא תעשה ביום שישי כלום. אז תלך עם בגד של יום חול. כי העניין זה לא לעשות כיבוס ביום שישי. איפה עוד נפקה מינה? זה מה שאמר שמואל. יש לי היום מכונת כביסה שתגמור את הכביסה מהר, ולא יהיה לי הפרעה בהכנות לכבוד שבת. לדעת האליה רבה, אני יכול, מכיוון שמה הייתה התקנה? התקנה הייתה שצריכים לחבס ביום שישי לכבוד שבת. כשבגלל שאין זמן, דחו את זה ליום חמישי. נו, אז היום שיש זמן, תעשה את זה מתי? ביום שישי. אבל לדעת המגן אברהם, שאומרים לי שכל התקנה הייתה לא לעשות ביום שישי, אז אם זה הייתה כל התקנה, מה פתאום שאני אשנה את זה היום כשיש מכונות כביסה? מה שמעניין זה שהאדמו"ר הזקן הביא את הדברים של הראש, של רש"י ושל האליה רבה להלכה. הוא כותב שמה שהתקנה הייתה זה שיהיה בגד נקי לכבוד שבת. ולכן לשיטת האדמו"ר הזקן קל מאוד להתיר את המכונת כביסה. אני לפני השיעור פתחתי ספר שנקרא חזון עובדיה. ושמה הוא מביא את האליה רבה וכותב עליו במחילה מכבוד תורתו, טעה בזה, אין לו מקור למה שהוא אומר, שעיקר התקנה הייתה ביום, עיקר התקנה הייתה לחבס ביום שישי ורק דחו את זה ליום חמישי, העבירו את זה ליום חמישי. אני מאיר בדרך ארץ, לאליה רבה יש הרבה מקורות, יש לו את הראש, ויש לו את רש"י, ויש לו את רבינו ירוחם, ויש לו את הפדל הדרך. ארבע מקורות,
שאף אחד מהם לא מוזכר בחזון עובדיה, אפילו אחד מהם לא מוזכר. הוא מזכיר, נכון, הוא מזכיר ראשונים אחרים שהוא ראה בברכי יוסף, הוא פשוט ציטט מהברכי יוסף, הוא מביא שלוש ראשונים אחרים, המאירי ועוד כמה ראשונים שהם אומרים שהעיקר כמו הדעה של המגן אברהם, זאת אומרת, הדעה שלהם היא אומרת, אבל הוא אומר, אין לו מקורות בראשונים, אבל יש לו ארבע מקורות בראשונים. והאדמור הזה כן פסק מותו, וכל זה נשמט שם מהחזון עובדיה. אני מאיר את זה רק כהערה. למעשה, והכי מעניין, זה שהוא כותב בסוף, ואני חושב שאין שום בעיה לחבס. אין שום בעיה לחבס במכונת כביסה היום. אם היה פוסק כמו אליה רבה, היה קל לו להגיד את זה. אבל הוא פוסק כמו המגן אברהם, והוא אומר שלאליה רבה אין שום מקור, והוא פוסק שלמעשה מותר, במכונת כביסה אין שום בעיה, אבל הוא מוסיף, שאם אפשר תעשה ביום אחר, ואני מבין למה הוא אומר את זה, מכיוון שלמגן אברהם זה לא פשוט לשנות תקנה. אבל לשיטתנו, אנחנו לא משנים שום תקנה. התקנה הראשונית הייתה לעשות ביום שישי. התקנה הראשונית הייתה זה שזה יהיה בגד נקי. אז אם היום אתה יכול לעשות ביום שישי ויהיה לך בגד נקי וגם תוכל לחבס ולאפות והכל, אין לך עם זה שום בעיה. אז זה מסקנת הדברים. מסקנת הדברים זה שלעניות דעתי מותר לכתחילה לחבס היום ביום שישי ולא צריך להימנע בכלל. וגם כאשר יש לך אפשרות, לא נורא אפילו אם תעשה את זה לכתחילה. אתה לא צריך לדחות את זה, לא לדחות, אני אומר, להקדים את זה ביום, מכיוון שכל התקנה היא שהבגד יהיה נקי ויש לך בגד נקי, וזה הכי חשוב. מה? עד יום בקיץ.